ויהי בימי אחשורוש, הו אחשורוש, המולך מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, בימים ההם, כשבת המלך אחשורוש, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת שלוש למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל, פרס ומדי, הפרתמים, ושרי המדינות לפניו, בהראותו, את עושר כבוד מלכותו, ואת עיקר תפארת גדולתו, ימים רבים, שמונים ומעט יום, ובמלאת הימים האלה, עשה המלך לכל העם הנמצאים, בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה שבעת ימים, בחצר, גינת ביתן המלך, חור, כרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גליל כסף ועמוד שש, מיטות זהב וכסף, על רצפת בהת בשש, ודר וסוחרת, והשקות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ויין מלכות, רב כיד המלך, והשתייה חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר למהומן ביזתה חרבונה, ביתה ואבייתה זיתר וחרקס, שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה, כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו כרשנה שתר אדמת התרשיש, מרס מרסנה ממוכן, שבעת שרי פרס ומדי, רואה פני המלך, היושבים ראשונה במלכות, כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה, את מה אמר המלך אחשורוש, ביד הסריסים, ויאמר ממוכן, לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו, אבטה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים, אשר בכל מדינות המלך אחשורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, להבזות בעליהן בעיניהן, באומרם, המלך אחשורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה, והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף, אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדתי פרס ומדי, ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי, לפני המלך אחשורוש,
ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. ונשמר פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא, וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטן. ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעז המלך כדבר ממוכן. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו.